ענבל, בואי נעשה דבר כזה, אני רוצה שתעשי ככה עם האצבע. אני רוצה שתפילי את האצבע שלך על קלף. זה, קחי אותו. אל תרי לי אותו. תרי אותו לכולם, אני מסתכל הצידה. תרי את הקלף גם למצלמה. יש? אחלה. ענבל, תקשיבי, כדי שזה יהיה אמין, אוקיי? יש לי כאן מפית. אני רוצה שתרשמי את הקלף, את הצורה שלו, ואת הסימן עצמו של הקלף כאן על המפית. אל תראי לי את זה, בסדר? יש. תקפלי את המפית. תביא לי אותה, היא מקופלת? אחלה. טוב, בואו ננסה לעשות כאן איזה משהו מיוחד כזה. את בחרת הקלף בחירה חופשית, נכון? אני לא הכרחתי אותך בשום דרך. אוקיי. שום כאן. אתם מזהים מכאן את הקלף קצת משהו? לא, אי אפשר. ענבל, זה היה קלף אדום משהו? כן? אתם יודעים מה? בואו ננסה לעשות את הגילוי של הקלף בדרך קצת יותר מיוחדת. תנו לי. הסתכלו כאן על היד. אנחנו נעשה דבר כזה. מה, אתה משוגע? תמשיך למטה. את מזהה? תפרי את הקלף. אס לב אדום. טוב, אז חצי ביקש ממני לבחור קלף מתוך כל החבילה, וזה הקלף שבחרתי. ואז נתתי לו את המפית והוא העלה אותה באש. ואז הוא עשה כזה ככה, הוא שפשף את זה על הזרוע שלו, ופתאום היה ציור. של מה שאני רשמתי עם הקלף שלי, כאילו. חזי דים מדהים.